חברים, אין ספק שמדובר פה באירוע. מדובר פה באירוע מורכב, באירוע לא פשוט במאפיינים שהרבה זמן לא ראינו אותם. יש פה שני פיגועים שאנחנו כרגע לא יודעים להגיד אם הם עם אותו מפגע או שזה שני מפגעים שביצעו אותם. אנחנו כרגע ממוקדים א' בסריקות בכל האזורים שמבחינתנו רגישים ועשויים להיפגע פעם נוספת. במקביל יש את הפעילות של המרדף כנגד המבצעים. אנחנו פונים לציבור, לאזרחים, כל מי שרואה חפץ חשוד או משהו שלא נראה לו, להתקשר 100, להתקשר למשטרה על מנת שנוכל לבוא ולאמת את הדברים האלה. אדוני, יש לכם רגע, נוסבאום. מציאות שונה, משוואה חדשה בכל מה שקשור למאבק בטרור. אין דברים שאנחנו עוד לא ידענו, אנחנו כרגע מתמודדים עם האירוע הזה. להגיד שזאת משוואה חדשה, לא הייתי אומר. יש פה סממנים שאנחנו מכירים אותם מהעבר, נדע לתת להם את המענה בהמשך ביחד עם שאר גורמי הביטחון, ואני מאמין שנשים את היד על מי שצריך. רגע, אדוני המפכ"ל, יש פרטים על המטענים, מה אפשר להגיד עליהם? כרגע אי אפשר להגיד כלום, אנחנו עדיין לומדים, כמו שאתם רואים, צוותים מקצועיים של החבלה עובדים על הזירות, אוספים את הממצאים. ברגע שנגבש את התמונת מצב הכוללת נדע. אני כרגע בדרך להערכת מצב ביחד עם השר על מנת לראות את המשך הצעדים שלנו.